קוראים לי בר גורן, בן 23 מקיבוץ ניר עוז. ביום שישי, השישי לעשירי, שנראה עכשיו כל כך רחוק, היה פשוט עוד יום. היינו שניים מארבעת האחים, שאנחנו בבית, בן זוג של אחותי ושני ההורים שלי בארוחת שישי רגילה. אבא שלי כהרגלי החליט לא לספר לנו מה אנחנו אוכלים בשבת בצהריים, וסיכמנו על שעה שאני ואימא נסיע את אחותי ואת הבן זוג שלה אליו, המשפחה שלו. הלכנו, נפרדנו, ולא ידענו שלמחרת אנחנו נקום לסיוט. בשש וחצי בבוקר התחילו הזקות, שהיו כמה וכמה הזקות רק בקיבוץ. קצת לפני שבע אנחנו מקבלים הודעה בקבוצה של הקיבוץ שיש שני מחבלים ליד המרפאה ולהסתגר בבתים. לא ידענו אז שזה אפילו לא שניים, אלא עשרות, מאות, אפילו לא יודעים עד עכשיו. ולא ידענו שאנחנו לא נראה מאז את ההורים שלנו. אני הייתי בדירה שלי, לבד, בממד, ואחותי והבן זוג שלה גם, בדירה שלהם. אמא שלי, כמו שהיא אוהבת לפעמים לעשות, הלכה לבית תינוקות, המקום שהיא עובדת, כדי לארגן קצת לקראת השבוע החדש. היא לא ידעה שמשם היא תלקח לרצועת עזה. אבא שלי היה בבית עם הכלב שלנו. כלב שלמחרת נגלה שנהרג על ידי אנשים שאני אפילו לא יכול, שכנראה יותר גרועים מחיות. וזה מה שהם עושים לבעלי חיים. במשך כמה שעות אנחנו מנסים לתקשר אחד עם השני, ועד אזור השעה 10 בבוקר אנחנו מצליחים ליצור קשר גם עם אבא וגם עם אמא. בשעה קצת לפני 10, אמא מספרת לי שכבר פעמיים נכנסו לבית תינוקות והיא מתחבאת מתחת לאחת המיטות ושהיא מאוד בלחץ. 10 דקות אחר כך כבר היא לא תגיב להודעות וואטסאפ שלי. קצת אחר כך אבא מספר לנו שכבר יש מחבלים בבית כבר כמעט שעה, ושהם הופכים את הבית ושהוא לא יודע מה לעשות. הוא מחזיק את הדלת והוא לא יודע כמה זמן הוא יצליח. בערך 20 דקות אחר כך כבר לא עונה לנו להודעה. במשך שעות אני ואחותי רק מקווים רק מתכתבים. כל 10 דקות אנחנו כותבים אחד לשני הודעה ומקווים שהשני יענה. לקראת 5:30, בערך 11 שעות אחרי שאנחנו נעולים בממד ולא יודעים מה לעשות, מוציאים אותנו כמה חיילים וחבר כיתת כהנות מהקיבוץ. רק ככה הסכמנו בכלל לצאת. אנחנו מגיעים לחמל של הקיבוץ, שם שומרים עלינו חיילים, והמשך עוברים לאחד הגנים הממוגנים להעביר שם את הלילה. במשך כל היום אנחנו נמצאים שם, כשהקיבוץ מריח משרפה, הכל שחור, בתים הרוסים. מחכים רק שהוציאו אותנו מכאן, כשכל הלילה עדיין נשמעות יריות. רק במשך היום, לקראת 5 בערב, אנחנו יוצאים מהקיבוץ. אני ואחותי נוסעים אל המשפחה של הבן זוג שלה ונמצאים שם כמה ימים. המשפחה שלנו מגיעה גם היא אלינו, ואחר כמה ימים אנחנו מחליטים להצטרף לקיבוץ שפונה למלון באלה. זה רגע קשה וכואב לראות קהילה שנשברה, שבורת לב, שיש לה כמעט 20 הרוגים לפי הידוע לנו עד כה, ויותר מ-80 נעדרים בשבועים. אבל זה עושה גם טוב. זה עושה טוב לראות האנשים שהם הקהילה הכי חזקה והכי מדהימה שיצא לי להכיר. וגם עד עכשיו, בכל הימים האלה, זה מה שמחזיק אותי. זה מה שמחזיק את כולנו פה. זה שיש פה קהילה מדהימה ובנים שכבר לא גרים בקיבוץ, שבאו לעשות הכל בשבילנו. והכל בשבילם. בשביל אלה שלא איתנו כרגע. אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים, מפרסמים, לוחצים,
עוזרים אחד לשני, תומכים אחד בשני, לאלה שאיבדו את יקיריהם ולאלה שלא, שאינם יודעים איפה הם. ואנחנו דורשים מהממשלה לעשות הכל, להבטיח לנו, כמו שאנחנו לא ישנים בלילה, שגם הם לא ישנו בלילה, עד שיקירינו יחזרו אלינו. עד שנוכל להתחיל בכלל לחשוב על זה שאנחנו יכולים להשתקם. לפני 68 שנה, קצת יותר ושבוע, הוקם הקיבוץ. סבא וסבתא שלי היו בגרעין הראשון שהקים, והם עשו מעין חוזה עם המדינה. הם יהיו הקו הגנה האחרון, ויעבדו את האדמות באהבה וגאווה עד המטר האחרון לפני הגבול, בתמורה לדבר אחד, שמדינת ישראל תבטיח את ביטחונם. ביום שבת, 7/10/2023, תאריך שכנראה הקהילה לא תשכח לעולם, וכנראה גם המדינה גם. החוזה הזה נשרף עם הקיבוץ, עם הבתים שלו. האמון שלנו נשבר לרסיסים כמו קהילה, כמו הלבבות של כולנו. ואנחנו דורשים מהמדינה לעבוד קשה, מאוד קשה, כדי שאנחנו נוכל אפילו לחשוב שהאמון הזה יוכל לחזור. רק עוד שאלה אחת, מה אתם יודעים כרגע על אבא, על אמא? היום, רק ביום העשירי של המלחמה, שאנחנו כבר 9 ימים לא שמענו כלום משום גורם רשמי, התקנו אותנו שהקנו את הטלפונים שלהם מתוך רצועת עד. זה הדבר היחיד שידוע לנו. אנחנו לא יודעים מה מצבם, למרות שכשהגענו הביתה ראינו קצת סימני דם ביציאה מהממד, כך שיכול להיות שאבא שלי פצוע, ואנחנו לא יודעים בוודאות. האם הם ביחד, האם דואגים להם, האם הם אנשים אחרים מהקיבוץ. אין לנו מושג.